לולי. מתחת לשמיכה תמיד מקום לשניים, ובדיבה יש ים של אוצרות. ציור שהוא חידה, פותרים אחת או שתיים, כאן בפיתה מעל הצמרות. אז בואו לי כל הזמן ננה, לעת שטות וננה, לצחוק לשיר וכל היום ביחד לשחק. כי לבקתה של טות וננה, באים לי הזמננה, באים מתי שמתחשב. בלוק וגם מצאה לשבה שלכת, המון שמתבצע על האש. וצפי קצת תצייר בכל צבעי הקשת, כל מה שנרגש. אז בואו בלי כל הזמננה, לעת של טות וננה, לצחוק לשיר בכל היום ביחד לשחק. לבקתה של טות וננה, בואי לי הזמננה, באים מתי שמתחשב. תות, ניפי, בואו תראו מה הכנתי לכם. יא, תראו. עשי. וואו. אני רוצה אותה, אני רוצה אותה. חמודה שלי, תות, בוודאי שאת רוצה, אבל אני בטוחה שגם ניפי רוצה. נכון. אני רוצה לאכול. את יודעת מה? אני אחלק ביניכם את החלה חצי חצי. חצי חצי? כן, מחלקים את החלה, חצי לניפי וחצי לתות. הנה עכשיו. ריח מצוין, נכון? אני רוצה לאכול. אוי, חמה! היא עוד קצת חמה. אולי ניתן לה להצטנן מעט? אתם יכולים לצייר בינתיים? כן, לצייר, כן, כן. בוא ניפי, בוא נלך לצייר. כן. היי, הנה דף נייר. בואי נצייר. כן, נצייר חצי חצי. חצי חצי? כן, הנה דף, הנה חצי לניפי וחצי לתות. חצי חצי. בואי נשחק עוד משחק. עוד משחק, עוד משחק, עוד משחק. היי, הנה המצלתיים שלי. כן, חצי לניפי, כך, וחצי לי. חצי חצי. עכשיו, בוא ננגן. רגע. שלוש, ארבע, ו... אוף, זה לא עובד. חמודים שלי, הציור מוכן, בואו... אוף. מה קרה? רצינו לנגן חצי חצי. זה לא מנגן. חצי חצי. במצלתיים? איי, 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 איי. לא כל דבר אפשר לחלוק חצי חצי, נכון? באמת? אתם יודעים מה? אם אתם רוצים לשמוע את המצלתיים, תתקרבו קצת. תתקרבו זה לזה, ועכשיו תקישו ביחד. אחת, שתיים, שלוש. עכשיו הרבה יותר טוב. ועכשיו בואו תראו, הציור שלכם מוכן. היי, מה ציירת לנו היום, סבתא? תגלי, תגלי. היום ציירתי לכם משהו מיוחד. משהו שכל אחד אוהב להביט בו. אחוד לכם חידה. כן, חידה. תקשיבו היטב. כן. לפעמים הוא שלם. שלם? לפעמים רק חצי. חצי חצי! בשמיים בלילה זורח. זורח. מה ציירתי לכם? ירח! ירח, כן, נכון, ירח! נכון. ירח! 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 ועכשיו אתם יכולים לצבוע אותו יחד. חצי ירח לניפי וחצי לתות. חצי חצי! חצי חצי! חברים נותנים ידיים, חברים עושים מקום, חברים מוחאים כפיים כשמצליח פתאום. כשמצליח, כשמצליח, כשמצליח פתאום. חברים נוסעים ביחד,
למקום רחוק רחוק. משחקים שם בכאילו, באמת אבל בצחוק. חולמים ביחד, לא חשים באוזן סוד. חברים נותנים חצי מי וחיוך שלם מאוד. וחיוך